יש אישור להתחיל. טוב, נתחיל. ערב טוב לכולם. דבר ראשון, רוצה מלא מחיאות כפיים לדניאל ואורן פה שעשו עבודה מדהימה. עבדו מאוד קשה למחזק שלהם, ומגיע להם הרבה כבוד על זה. טוב, יש עוד כמה עניינים. היום אנחנו נדבר על ארקס סוויפט ו-MVVM. זה לא יהיה ממש הרצאת אינטרודקשן לארקס סוויפט כפריימוורק, כי עשיתי כמה הרצאות כאלה כבר בפעם שעברה במיטאפ עשינו את זה. זה קצת טיפה יותר hands-on. אני זריז יציג את עצמי, אני iOS Tech Lead פה בגט, ומאוד מאוד מעורב אופן סורס, בעיקר בארקס סוויפט וארקס סוויפט קומיוניטי. אני מדבר בדרך כלל בכנסים בארץ ובחו"ל, סוויפט קונף בגרמניה, מובייל אנפלאגד שהיה ברומניה, גם במובייל סקייל שהיה פה בתל אביב של פייסבוק, חלק מכם אולי הייתם שם. וחוץ מזה מאוד מאוד אוהב האקתונים, וגם זכיתי בכמה. חוץ מזה אני כותב ועורך ב-laywendelic.com, זה אתר מאוד מפורסם לטיוטוריאל ותוכן של iOS וגם אנדרואיד וגם סרבר סייד ועוד המון דברים. הייתי מאוד גדל בספרים וטיוטוריאל של החברה ומאוד ממליץ לכם להיכנס ולקרוא, שהמון תכנים מעולים בחינם. אז בואו נתחיל. אז על מה אנחנו עומדים לדבר היום ועל מה אתם הולכים ללמוד היום? אנחנו עומדים לדבר על ארכיטקטורה, מילה מאוד גדולה וכזה עם המון overloaded meanings כאלה, ואני תמיד אוהב להתחיל עם הגדרה מילונית, וזאת ההגדרה שהכי אהבתי, The art or practice of designing and constructing buildings. הסיבה שאהבתי את זה, זה כי אם אנחנו מחליפים את המילה buildings בסופטוור, זה עושה לנו פתאום הרבה יותר היגיון. זה באמת סוג של, ארכיטקטורה זה באמת סוג של אומנות, זה כלומר איך אנחנו עושים דרכים יפות לבנות קוד בתוך צוותים גדולים וכדומה. אז בעצם אנחנו רוצים לייצר איזשהו סדר, אחידות ופשטות כשאנחנו בונים מערכות תוכנה, גם אם זה בן אדם אחד, אבל בטח אם זה בצוותים יותר גדולים עם יותר אנשים. בואו נתחיל ככה מהארכיטקטורה הכי מוכרת לכמעט כל מישהו iOS Engineer, שזה MVC. MVC זה בעצם הארכיטקטורה שאפל ככה ממליצה עליה, Model View Controller, זה די כזה הגולד סטנדרט של אפל מהימים הראשונים שה-iOS יצאה. יש לנו את שכבת המודל, זה בעצם דאטה מודל, סטורג', נטוורקינג ודברים כאלה. יש לנו את ה-view שרק מצייר על המסך כביכול, והקונטרולר שאמור כביכול רק לעשות ביזנס לוג'יק. מה הבעיה ב-MVC, כלומר קלאסי מה שנקרא, ושם הרבה מאוד פעמים הקומפוננטות האלה מאוד קאפלד ביחד, ואין לנו ממש דרך טובה להפריד אותם, בגלל הקומפוננט הזאת שנקראת view controller. באמת UI view controller זה משהו מאוד מאוד highly coupled, מאוד מאוד קל לשבור SRP, שזה single responsibility principle, שלכל דבר יש בעצם תפקיד אחיד משלו. מאוד מאוד קשה לייצר טסטים לדברים האלה, כי אין לנו ממש דרך יפה להתחיל view controller מסקרץ' עם כל הדברים שלו, רק בשביל לבדוק את הלוגיקה. כלומר, אנחנו רוצים דרך לבדוק רק את הלוגיקה של המסך בלי לייצר view controller חדש. מאוד קל להגיע לאלפי שורות קוד שאנחנו גם מציירים וגם עושים לוגיקה וגם המון עבודה, ובגלל זה נוצר ל-MVC הכינוי היפה Massive View Controller. כי יש המון view controller שמגיעים גם ל3, 4, 5 שורות של קוד. לפי החיוכים אני רואה שאני לא היחיד שראה את זה, זה מאוד נפוץ לצערנו. אז בואו נתחיל לדבר על איזושהי אלטרנטיבה שהיא ככה בטייטל של ההרצאה הזאת, וזה MVVM. עכשיו, חשוב לי להגיד ש-MVVM זה מונח סופר overloaded, כלומר, הרבה אנשים משתמשים במונח הזה לדבר על הרבה ארכיטקטורות, ומה שאני עומד להראות לכם הוא יחסית opinionated, איך שמהניסיון שלי ואיך שאני רואה אנשים אחרים עובדים MVVM, ויש המון וריאציות של הארכיטקטורה הזאת. אז בגדול הרעיון שאנחנו משיגים הפרדה הרבה יותר ברורה של הרשויות באפליקציה שלנו. יש לנו בעצם את ה-View Controller, שהוא רק שכבת ה-View, הוא רק מצייר על המסך, הוא לא עושה שום החלטות לוגיות, הוא לא מחליט שום דבר בעצם. יש לנו את ה-View Model, שזה איזשהו אובייקט חדש, שהוא בעצם עושה את כל העבודה הלוגית, שמכינה את המידע בעבור ה-View עצמו, בעצם פה כל ההחלטות עצמן קורות, ובסופו של דבר יש לנו את שכבת המודל, שזה כל הסטורג', נטוורקינג ודברים האלה, וחלק מהפעמים אנחנו גם יוצאים לסרוויסים חיצוניים בשביל להביא מידע נוסף, שוב נטוורקינג וכדומה. בדרך כלל זה נראה ככה, יש איזשהו UI event ב-View Controller, אנחנו מודיעים ל-View מודל, היי, היוזר לחץ על הכפתור הזה, ה-View מודל מאבד נתונים, אולי יוצא לאיזה סרוויס, אולי זה, ואז מביא בחזרה את המידע, ריספונס, וה-View מודל אומר ל-UI, עכשיו אתה צריך להציג את הדבר הבא על המסך. זה בעצם הלופ הזה שנסגר כשאנחנו עובדים עם View מודל. אז כמה דברים, אנחנו בעצם דיברתי על MVC וכל מיני בעיות שיש לו, ורציתי ככה להדגיש איך MVVM פותרת חלק מהבעיות האלה לפחות. אז ב-MVC יש לנו את העניין של קאפלינג מאוד גבוה בין ה-View וה-Controller, וב-MVVM ה-View מאוד מאוד מופרד מהלוגיקה והדאטה שאנחנו אשכרה מציגים על המסך, והלוגיקה וה-UI יכולים להיות reused, אני אראה לכם כמה דוגמאות של זה אחר כך. בנוגע ל-Single Responsibility, לכל פיסה על המסך יש בעצם איזושהי אחריות מאוד מאוד ברורה יחסית רוב הזמן,
יש ככה edge cases, אבל רוב הזמן זה מאוד מאוד ברור ומחולק יפה. ב-MVC מאוד קשה לעשות בדיקות, ב-MVVM הפוך לחלוטין, אנחנו יכולים לקחת רק את ה-view מודל בלי שום view controller על המסך, פשוט להכניס כמה אינפוטים, לצפות שיצאו ממנו הדאטה שאנחנו מצפים לו, ופשוט ליהנות מכתיבת טסטים, שוב, כמה שקשה ליהנות מכתיבת טסטים עם view controller'ים ובלגן. בנוגע לעניין של אלפי שורות קוד, אז גם פה ב-MVVM, בגלל שאנחנו מחלקים הכל לקבצים הרבה יותר קטנים, אז המצב הזה פשוט הרבה פחות קורה. ואותו דבר בנוגע ל-Massive View Controller, ה-View Controller רק מצייר, אז בעצם רק קוד layout נמצא שם, ואם כותבים constraints, כל דברים כאלה, אז שם יהיה העבודה הזאת, presentation logic, דברים כאלה, להציג alert על המסך, אבל הוא לא יעשה שום החלטה בנוגע למתי קורה הדברים, או מה קורה כשלוחצים על הכפתור וכדומה, אז זה הופך אותו מאוד מאוד קטן ולין. בואו נתמקד דווקא בשכבה הזאת, כי השכבת מודל וסרוויסים היא כאילו פשוט תוצרת של ה-View מודל, אני רוצה ככה להתמקד ב-View Controller וה-View מודל והתקשורת ביניהם בעצם. אז נתחיל מהשכבה הראשונה, ה-View, קורה משהו ב-View, היוזר עשה משהו ואנחנו רוצים להודיע ל-View מודל. אז מה בעצם הדרכים שלנו לעדכן את ה-View מודל שקורה איזה משהו היום בסוויפט, בלי לדעת ידע נוסף, פשוט עם הכלים שיש לנו בסוויפט וב-iOS. אז בסוויפט יש איזה משהו שנקרא did set על פרופרטים מסוימים, שהוא אחלה ל-imperative object value changes, זאת אומרת שאני יכול, כשמשנים פרופרטי, לעשות איזה משהו בתגובה לדבר הזה, זה מאוד נחמד, זה עוזר בחלק מהבעיה לפחות. יכולים לשים באיזשהו אובייקט כל מיני מתודות, שברגע שמשתנה איזה משהו, אנחנו פשוט עושים invoke ידני למתודות האלה, מעדכנים שקיים משהו, מודיעים ל-view מודל שקיים משהו, והוא יכול לעשות ולאבד את הנתונים האלה. לעומת זאת, אם ה-changes שקוראים עם UI control event, נקודה לחיצה, שינוי של text field, או בכלל אם הם דורשים delegate, אז פתאום נהיה לנו הרבה מאוד בלגן ב-view controller, אנחנו צריכים להפוך להיות ה-delegate של כל הדברים האלה, ובעצם לשמור את הדאטה ולאבד אותו. אז כל אלה הם לא פתרונות מדהימים, אבל אפשר לפתור את הבעיה באמצעותם. אז בואו נשים את זה בצד רגע. בואו נעכשיו בצד ההפוך. יש לנו את הצד ההפוך שבו ה-view model צריך להודיע ל-view controller, קרה האיבנט הזה, עכשיו תציג לי משהו אחר על המסך. פה הדברים נהיים טיפה יותר מסובכים, כי פתאום הבן צריך לעדכן את האבא איכשהו באיזושהי צורה. אז איך אנחנו מעדכנים בכיוון ההפוך? אז יש לנו דליגייטים, זו מין אופציה שמגיעה לנו ב-iOS, אנחנו נצטרך אבל אחד פר אאוטפוט, שכשאני אראה לכם דוגמאות אמיתיות אתם תבינו שזה פשוט בלתי ניתן לסקיילינג העניין הזה. אנחנו חושבים שיש בקלוז'רים, אותו עניין של דליגייטס באיזושהי צורה, רק שאנחנו צריכים יותר להיזהר מ-retain cycle, יכולנו לעשות capture group עם weak self, אנחנו נוכל בעיות רציניות, אבל שוב אפשרי. עוד פתרונות, manual polling, פשוט לבדוק כל מה שזה משתנה, להטמיע KVO או KVC, בלגן אטומי, במיוחד שהרבה מזה עדיין ב-Objective-C ואנחנו צריכים לבנות ברידג'ים שיעבדו עם זה. Notification Center הוא דבר גלובלי, שפשוט עף על כל המערכת, אין לכם איך לעשות את זה contain ל-view controller ספציפי. הפתרונות האלה, כאילו, לא רק שהם לא טובים, הם פשוט לא יעבדו. אנחנו לא יכולים לגדול איתם, בטח לא במסך רציני, ובטח לא באפליקציה מאוד גדולה. אוקיי, אז חייבת להיות איזושהי דרך טובה יותר, וכמו שהסלייד והטייטל של ההרצאה הזאת אומר לכם, הדרך הטובה יותר היא בעצם אלכס סוויפט, כי זה מספק לנו בעצם איזושהי דרך מאוד אחידה לעשות את הדברים האלה, ולעשות את התקשורת הזאת בין כל הקומפוננטות האלה. אז בואו ניקח את שתי החתיכות האלה שהראיתי לכם מקודם, שאחד מהם זה ה-view controller, והשני זה ה-view model, ואנחנו רוצים לייצג את הקישוריות ביניהם. אז view controller מודיע ל-view model שקרו דברים. אז ה-view בעצם צריך לעשות bind למעין אינפוטים שנמצאים על ה-view model. אז למזלנו באלכס סוויפט יש לנו כמה דברים כאלה שבאים מובנה, קוראים להם subjectים או relays. שוב, אני לא אכנס את הדברים האלה, עשיתי פה את ההרצאה שנה שעברה, ויהיה לינק בסוף שאני גם אשלח לכולכם, תוכלו לראות את זה בכיף. אבל זה בעצם נותן ל-view model אינפוטים שיכולים לעדכן אותם בצורה דינמית שקורה איזשהו משהו ב-view controller שלנו. עכשיו בכיוון ההפוך, מה שהיה מאוד מאוד קשה לעשות אותו פשוט בסוויפט, ב-IX פשוט יש לנו מה שנקרא observable, שזה בדיוק מה שהוא עושה, אנחנו יכולים להירשם לעדכונים ולקבל אותם ברגע שיש שינוי מה-view model. נראה קצת תיאורטי, אני עוד מעט ככה אראה לכם קצת בפרקטיקה איך הדברים האלה נראים. הדבר ראשון, אנחנו רוצים להתחיל עם תוכנית, כל מה שיש לנו מסך חדש, לייצר תוכנית, איך אנחנו מתחילים לעבוד על לפרק אותו. בואו ניקח סתם מסך לוגין פשוט, ונשאל את השאלות. מה האינפוטס של המסך הזה ומה האוטפוטס של המסך הזה. אז אם אנחנו מסתכלים על המסך, 3 אינפוטים די פשוטים וברורים קופצים לעין, השדה של האימייל, השדה של הסיסמה, ולחיצה על הכפתור. זה בעצם האינפוטים שהיוזר יכול לעשות על המסך. מה האוטפוטים? פה אנחנו יכולים להמציא פחות או יותר, כלומר מה שהלוגיקה שלנו דורשת,
במצב הזה יש לנו איזה שני אוטפוטים, סליחה 3, השניים הם קשורים לכפתור, האם הכפתור לוגין אז צריך להיות enable ו-disable באותו רגע לפי מצב המסך, עם יסודות ריקים וכדומה. הטייטל של הכפתור, נגיד אם אני לוחץ עליו, רוצה שיהיה כתוב עליו loading או hang on או משהו כזה, מה שאנחנו הולכים לרשת. והאוטפוט האחרון זה איזה login message, שכשהבקשה הסתיימה רוצים להציג alert למשתמש. אינפוטים ואוטפוטים מאוד פשוט, גם זה קצת עושה סדר בראש לפני שאת מתחיל ממש כלל לכתוב קוד לפעמים. אז בואו נעשה את זה בתוך אותו גרף שהיינו לפני שנייה. אז באמת אמרנו לאינפוטים אנחנו יכולים להשתמש ב-relay או ב-subject, זה לא כך משנה במקרה שלנו, ואני אראה לכם דוגמה פרקטית עוד רגע, אבל בגדול באמת יש לנו את האינפוט הזה בתוך ה-view model, ואנחנו יכולים לעשות bind אליו, אותו דבר עם הסיסמה, ואז שה-view model מקבל את הדברים האלה, הוא יכול לחשב ולהגיד האם ה-button enabled באמצעות הנתונים האלה שמתעדכנים כל הזמן בלייב. וכל פעם לעדכן את ה-view controller, עכשיו אתה enabled, עכשיו אתה disabled, עכשיו אתה enabled וכדומה וכדומה. אוקיי, עכשיו, ממש כנגד שיקול דעתי וכנגד כל השפיות שחשבתי שתהיה לי, אני עומד לעשות לייב קודינג, אני מתנצל מראש על כל פשלה שעומדת להיות, זאת פעם ראשונה שעושה לייב קודינג בכל הרצאותיי, אז הזהרתי. תודה. אוקיי, רואים את הקוד בסדר? כן? יאללה, ננסה. איך אנחנו? קול? סבבה, בואו נריץ. קודם כל, יש לנו פה איזו אפליקציית iOS נחמדה ומוכנה מראש, ובתחת הסקרינשוט שראיתם הרגע. מחכים פה לסימולטור שישתף איתנו פעולה. אוקיי. אוקיי, סבבה. יש לי פה את המסך הזה, יש לי את השדות טקסט, כאיזה כפתור לחיץ נחמד כזה, יש לנו פה אאוטלטים וכל הדברים האלה בתוך ה-view controller, יש לנו פה את ה-view model, שכרגע אין בו שום דבר, אני באמת אראה לכם אותו, ויש פה עוד משהו שנקרא dispose bag, שאנחנו כרגע לא ניכנס למה הוא אומר, אני טיפה אחר כך אסביר מה זה אומר, וקצת helper method, אנחנו טיפה צובעים את ה-UI, ויש לנו פה איזשהו helper להראות alert ברגע שה-networking מסתיים. בואו נראה את ה-view model. אוקיי, אז ב-view model בעצם אמרנו שיש לו 3 אינפוטים ו3 אאוטפוטים. בואו שנתחיל לכתוב אותם. בנוגע לאינפוטים, אמרנו שאנחנו יכולים לייצר מה שנקרא relay. או relay או subject, כמו שיש ב-relay. בגדול הרעיון של האובייקט הזה זה שאנחנו יכולים לייצר אותו עם איזשהו טייפ גנרי, נגיד string, ואז נדחוף לתוכו נתונים. אז אימייל זה string, אנחנו נייצר אימייל, אנחנו נייצר password. ובנוגע לחיצת כפתור, אנחנו בעצם נייצר כמובן void, כי אין איזשהו טייפ ללחיצה על כפתור, זה פשוט איבנט שהתרחש. ואז בדרך החוצה, זה האוטפוטים שלנו. אנחנו יכולים לייצר observable'ים, ששוב, זה בעצם אובייקט שאנחנו יכולים להאזין לדברים שקורים בו בלייב. אני בעצם אקח את isLogin enabled, שבמקרה הזה הוא observable מסוג בוליאן, כן או לא. אני יכול לייצר את login button title, שזה הכפתור, בעצם מה שאנחנו מציגים עליו. זה יהיה איזשהו string. ואחרון חביב, ה-login message, שזו ההודעה שאנחנו מציגים ליוזר על המסך, אחרי שהוא לחץ על הכפתור. עכשיו, זה הדבר הזה לא ייבנה, כי פה יש לנו איזשהו ערך התחלתי, אבל פה אין, אנחנו צריכים לעשות לזה init, נייצר initializer קצר, ונשתמש במשהו של ה-Alex, שנקרא nether, שסך הכל אומר, אלה סטרימים שלעולם לא יסתיימו, וזה פשוט דרך שלנו להשתיק את הקומפיילר ולתת לנו לעבוד בשקט. הכל קורה. יש בילד, יש אינפוטים, יש אאוטפוטים, לא עושים לחלוטין שום דבר. בואו נתחיל עכשיו בלחבר אותם זריז. אני חוזר ל-view controller שלי, יש לי פה מתודת setup rx, ועכשיו אנחנו נגדיר בעצם את ה-binding, שזה בעצם איך אנחנו מחברים דבר לדבר. אז ב-rx יש לנו כמה דברים מאוד נוחים שנותנים את הדברים האלה, אז אנחנו ניקח את השדה של הטקסט, נעשה נקודה על x, נקבל namespace ששייך ל-rx swift, נקודה, טקסט, קיבלנו string של לחיצות של טקסט של היוזר על המקלדת, אנחנו מגלים פה string optional ואנחנו רוצים שהוא יהיה unwrapped, אז יש לנו מה שנקרא פשוט all empty, שהוא, אם זה nil, אז פשוט יביא לנו empty string במקום, ולדבר הזה אנחנו פשוט אומרים לו bind to view model נקודה email. ועכשיו אנחנו עושים dispose by dispose by, ועכשיו אני אסביר מה זה אומר. בעצם כל פעם שאתם עושים binding כזה, זה נקרא subscription, הדבר הזה צורך זיכרון כלשהו. אז דרך מאוד נוחה היא לייצר בעצם שק כזה של סאבסקריפשנים, לדחוף אותם כולם בפנים, ואז ברגע שה-view controller הזה מת, כל האובייקט הזה ימות ויהרוג את כל הסאבסקריפשנים במכה, וזה יוצר אחלה מודל לנהל את הזיכרון של ה-view controller ומה שהוא צורך באותו רגע. אז כל זה בעצם dispose בככה במילה אחת, אני מפרט על זה הרבה יותר בהרצאה הקודמת, אז אני שוב מאוד ממליץ עליה.
מה לעשות את הדבר הזה בנוגע לפסוורד? view מודל פסוורד. ואחרון, גם פה, על הכפתור עצמו, על x.tap. גם מה שאנחנו לומדים פשוט בחינם מאלכס קוקו, שזה בעצם כל לחיצה על הכפתור, ואנחנו יכולים לעשות איזה bind view מודל, tapped login. זה האינפוטים שלנו. עכשיו האוטפוטים, אנחנו בעצם צריכים עכשיו את הכיוון השני, אנחנו צריכים בעצם העדכונים שבאים מה-view מודל להגיד להם איך בעצם לייצג את עצמם על ה-view. אז הדבר הראשון שהיה לנו זה view model is login disabled. היא login enabled, סליחה. וגם פה יש לנו איזושהי יחידה מיוחדת שנקראת binder, שאנחנו יכולים לעשות bind אליה בשביל לעדכן view מסוים, ואנחנו פשוט יכולים לקחת את הבטן על x is enabled, פשוט לחבר את שתי החתיכות האלה ככה, בלי הרבה יותר מדי effort, וגם מאוד קל לקרוא את זה באיזושהי צורה. אותו דבר בנוגע לטייטל של הכפתור, login button title, bind to button login על x title, ופה גם אנחנו יכולים לעשות bind לאיזשהו control state ספציפי, אבל הסטנדרטי מספיק לנו במקרה הזה. disposed by disposed bag, תודה למי שאמרתי לפני רגע. ובאחרון, זה בסדר, זה סוויפט לצערנו. והאחרון שלנו זה הלוגין מסאג', זה בעצם מה שאנחנו מקבלים כשהבקשה תהיה מסתיימת. אני כרגע לא אעשה פה כלום, אנחנו עוד מעט נבין בדיוק מה לעשות עם זה בעצם. אוקיי, חיברנו בעצם את כל האינפוטים והאוטפוטים האלה, ועכשיו אנחנו אשכרה צריכים לייצר לוגיקה. אנחנו נביא מודל שלנו שאין בו כרגע שום דבר, אבל אנחנו נתחיל לייצר בו דברים. אז נתחיל מהראשון, מה זה בעצם אומר שהלוגין enabled? כרגע זה אומר ששתי השדות שלי לא ריקים, זה כל מה שאני רוצה לדעת. אני יכול לקחת את האימייל שלי, האינפוט הזה, ולמפות אותו להאם אתה לא ריק. ואז לעשות לפסוורד אותו דבר. ואז כל אחד מאלה, במקום סטים של סטרינג, הופך להיות סטים של בוליאן. אז כל פעם שהיוזר משנה את הטקסט, אז זה משתנה אוטומטית ל-true or false לפי ה-value שנכנס פה כרגע. אבל האמת שאנחנו צריכים לחבר את שתי החתיכות האלה, ויש לנו דרך הרבה יותר טובה לעשות את זה. וזה מה שמגיע עם observable שקוראים לו combine latest. זה סך הכל אומר, תחבר לי את השני value'ים האחרונים משני סטימים שונים, משני אינפוטים שונים במקרה הזה. אני יכול לקחת את ה-value'ים האחרונים מהאימייל והפסוורד, ואז שאני אעשה map, אתם תראו שאני מקבל פה טאפל של שני סטרינג, כלומר קיבלתי את האימייל והסיסמה ביחד במקרה הזה, ואני יכול פשוט לעשות not is empty על הראשון, ו-not is empty על השני. וזה אמור לתת לנו בעצם is login enabled עובד לחלוטין, ואם אני אדביק את זה פה, אתם תראו שזה מתקמפל. עוד משהו אחד, רק שלא טיפלנו בו בסיטואציות לפני שאנחנו מריצים ובודקים, זה שלפני שהיוזר בכלל מקליד, אנחנו חייבים להתחיל במצב של disabled, כי לפני שהוא מקליד אנחנו לא יודעים מה המצב, אז גם בזה יש לנו אופרטור מאוד נוח, אופרטור זה פשוט מתודה מבחינתנו, ש-get start with, וזה אומר שתתחילו את כל הסטרים הזה ב-false. זהו, כתבנו את הלוגיקה שלנו, בואו נריץ שוב, בתקווה שהסימולטור ישתף יותר פעולה. אתם רואים שהכפתור מתחיל ב-disabled, ברגע שאני מעלה את שתי השדות, אוטומטית נהיה enabled, וגם כל הדבר הזה הוא בעצם ריאקטיבי לחלוטין, ב-real time, תוך כדי שאני עושה שינויים, הכל פה פשוט מופיע ל-UI. האמת אבל שלא מספיק לנו שהאימייל הוא ריק או מלא, אנחנו רוצים לדעת שזה אימייל ולידי, אנחנו פשוט יכולים לשנות את הראשון ל-is email, שזה איזשהו helper method שיש לי פה, helper computed property האמת, סתם איזשהו רגקס פשוט. ומה שנחמד זה שבעצם מהשלב הזה אנחנו פחות או יותר לא נוגעים ב-view controller יותר. ה-view controller רק מצייר ואנחנו בונים את כל הלוגיקה שלנו רק בתוך ה-view מודל. עכשיו לא מספיק ששניהם יהיו ריקים, אני גם חייב בעצם שזה יהיה איזשהו מייל ולידי בסופו של דבר, שזה ממש מגניב. אוקיי, מפה אז יש לנו אחד, בואו נטפל בשניים האחרים. בשביל השניים האחרים אנחנו צריכים לצאת לקריאת רשת בעצם. אנחנו חייבים גם בשביל ה-loading state וגם בשביל ההודעה בסיום, אנחנו צריכים איזשהו API service. במקרה הזה יש לי פה login service, מזויף לחלוטין, יש פה פרוטוקול שמייצג אותו, הוא מצפה לשם וסיסמה ספציפיים, לא איזה משהו מאוד פנסי, האימפלמנטציה פה לא ממש משנה, רק תדעו שיש מתודה כזאת שאנחנו מראים לשם וסיסמה ומחזיר לנו observable ברגע שהיא מצליחה או לא מצליחה. אז בואו נאנג'קט את הסרוויס הזה פה, עם הפרוטוקול שלנו, וגם ניתן לו דיפולט, בדרך כלל הדבר הזה היינו מקבלים אותו ב-dependency injection, כמו swinject, ממליץ לראות את ההצעה של אורון על זה, אבל לצורך הדמו זה ממש מספיק לנו. ועכשיו מה אנחנו רוצים לעשות? אנחנו רוצים שברגע שהיוזר לוחץ על הכפתור, אנחנו נעשה קריאת רשת עם הנתונים, אוקיי? אז בואו נתחיל צעד צעד. טק לוגין, סטים של לחיצות, ואז פעם צריך לקחת את הסטים הזה ולהפוך אותו לסטים אחר לחלוטין.
מה הסטרים האחר לחלוטין הזה? הוא הקריאת רשת עצמה. אז יש לנו עוד איזשהו אופרטור דייר שקוראים לו flat map. זה לא כמו flat map של סוויפט, מה שהוא סך הכל עושה, זה לוקח סטרים אחד ונותן לנו להפוך אותו לסטרים אחר לחלוטין עם מה שאנחנו רוצים, במקרה זה הקריאת רשת שלנו. אז אם אני אעשה flat map ויקרא ללוגין סרוויס פה, לוגין עם שם וסיסמה, אז בעצם זה יהפוך את הסטרים הזה לסטרים של קריאות לשרת. בעבור כל לחיצה נקבל קריאה לשרת. ואם אנחנו נחליף את ה-flat map ל-flat map latest, נקבל עוד משהו בחינם, שכל פעם הוא יבטל לנו את הבקשות הקודמות, וישאיר לנו רק את הבקשה האחרונה, שזה ממש מגניב, כל פעם שאתם לוחצים על כפתור, יהיה לכם רק request אחד שכרגע לייב מבחינתנו. אין לנו את השם והסיסמה כרגע, ואנחנו צריכים אותם, תחת אנחנו צריכים את ה-combine latest הזה שוב, אז בואו פשוט נוציא אותו למקום משותף, נקרא לו email and pass, שם אותו פה, ואני יכול לעשות פה email and pass, ופה אני יכול להשתמש שוב בעוד אופרטור שנקרא פשוט with latest from, ששוב, כל מה שזה אומר זה, תן לי את הערך האחרון מאיזשהו סטרים אחר של נתונים. אז תן לי את הדבר האחרון מ-email and password. ואז פה אני יכול להחזיר אותה ל-flat map latest שלי, ללכת ל-login service, login עם, אימייל וסיסמה, שתי הארגומנטים שאני מקבל פה. אני אעשה את זה קצת יותר מסודר, מה שנקרא. נייס. אוקיי, קול. אז שוב, הדבר הזה כרגע לא מחובר לי שום דבר, הוא אומר שהריזולט unused בגלל שלא עשינו שום דבר עם הקוד הזה, הכל מגניב. בואו נחשוב אבל עוד קצת. אנחנו כרגע עובדים על המסאג', בסדר? אז מה ההודעה שאנחנו רוצים להציג למשתמש? נציג לו איזשהו לוגין successful, נציג לו לוגין failed אם זה לא הצליח, משהו מאוד פשטני. התכלס כל מה שאנחנו רוצים לעשות זה שברגע שזה הצליח, כל תוצאה שמגיעה אנחנו ממפים אותה ללוגין successful. עכשיו אני מוסיף פה map כתוצאה לזה, ואנחנו רואים מראש שאנחנו נרצה להחזיר פה string, זה קצת לעזור לקומפיילר של סוויפט לא להיחנק על טייפים למיניהם פה. ואז אני ממפה את הרספונס הזה לפשוט לוגין successful. ברגע שקיבלתי תשובה בחזרה, אני משנה את זה לאיזשהו מסאג' ונוסיף איזה אימוג'י חמוד שיהיה לנו נחמד. סבבה, אז זה דואג למצב ה-successful. ואז יש לנו את המצב של השגיאה, ששוב במצב האמיתי, אנחנו נעשה error handling מאוד יפה ויותר ציני, אבל במקרה הזה מספיק לנו לתפוס את השגיאה ולהחזיר string במקומה, שגם פה יש לנו משהו שנקרא catch error just return, סך הכל אומר, קלטה שגיאה, במקום זה תיתן לי value. פה אני יכול לכתוב את הלוגין failed שלי. וכמובן גם פה נשים אימוג'י מגניב. נהדר. וזהו, ועכשיו באמת כל הדבר הזה בעצם ברגע שתהיה לחיצה, אנחנו נביא את הדבר האחרון מהאימייל ופסוורד, נקרא ללוגין סרוויס, בהצלחה נמפה ללוגין סקסספול, ובסוף אם יש שגיאה אנחנו נשנה ללוגין פייל, ובעצם כל הדבר הזה מתאים בדיוק למה שאנחנו רוצים להשיג בלוגין מסאג'. אז אם נדביק את זה פה, אתם תראו שזה מתקמפל. ובואו עכשיו נבדוק את זה, נחזור ל-view controller שלנו, כמו שאמרתי לכם, יש לי פה איזשהו helper method של איזשהו message, במקרה הזה אין לנו ביינדר, אין לנו איך לעשות ביינד אל המתודה הזאת, אז אנחנו פשוט נעשה סאבסקרייב, שפה אנחנו מקבלים closure, שאנחנו יכולים לעשות בו מה שאנחנו רוצים עם הדאטה הזה, או next, זה אומר הגיע next event, הגיע value הבא, ועם המסאג' הזה, ואנחנו נעשה פה weekself כמובן, כמעט סדיל לנו בלגן, ואנחנו נקרא לי show message, עם המסאג' הזה שקיבלתי, ונעשה פה dispose ו-dispose. עכשיו באמת כל האינפוטים והאופנים שלנו מחוברים, אנחנו באמת לא צריכים לגעת ב-view controller יותר. עכשיו אם אנחנו נריץ, אנחנו נראה שאם נשים סתם שם וסיסמה, לחץ לוגין, נחכה כמה שניות ל-API שלנו כביכול, ונקבל לוגין failed בעצם, ואם נשים שם וסיסמה אמיתיים, אז, ומאוד מובטחים אני חייב לומר, נקבל לוגין successful בדיוק כמו שציפינו, הכל נראה טוב, הכל נראה יופי והכל עובד. חסר לנו בעצם עוד output וחצי נגיד ככה, אז ב-view model יש עוד שני דברים, אנחנו רוצים לשנות את הטייטל של הכפתור ל-hang on, תחכה בזמן שאנחנו מחכים לבקשה, וגם אנחנו רוצים להפוך אותו ל-disabled, שסליחה, היוזר לא ילחץ שוב במהלך שאנחנו מחכים לבקשה. אז בשביל שני הדברים האלה אנחנו צריכים לדעת מה ה-loading state כרגע, האם אנחנו loading או לא loading פשוט. אז איך אנחנו מגדירים מה המצב של הטעינה, האם אנחנו טוענים כרגע או לא. בפשטות, ברגע שהיוזר לחץ על הכפתור, מבחינתנו הוא במצב loading. ברגע שחזרה איזושהי תשובה, שגויה או לא, מבחינתנו ה-loading יסתיים. שתכף זה אומר, ברגע שהטפט לוגין, אני מבחינתי מפה אותו ל-true, כרגע אתה ב-loading. ברגע שקיבלתי איזשהו לוגין מסאג', ברגע שקיבלתי איזשהו לוגין מסאג', בעצם איזושהי תגובה מה-API שלי, אז כרגע ה-loading הוא false. כלומר, זה שתי הסטייטים שלי. לחצתי loading, סיימתי, לא loading. אני צריך רק דרך לחבר את שני הדברים האלה, ושוב כמו ה-combine latest שהיה לנו פה, שמחכה לשני ערכים שונים ועושה אותם ביחד באיזושהי צורה, פה אנחנו צריכים משהו אחר שנקרא merge,
והמנג'ר זה בעצם לוקח איזשהו מספר של סטרימים ומחבר אותם ביחד. כל דבר שעובר הוא פשוט דוחף את זה ביחד קדימה. בעצם מאחד את שתי הסטרימים האלה ואת כל ה-emissions שלהם, כל ה-values שהם דוחפים קדימה, הוא מאחד אותם לסטרים אחד. ואז כל הדבר הזה אנחנו יכולים לשים אותו בתוך is-loading, שזה מייצג כרגע את ה-loading state שלנו. מעולה? ואז מאוד מאוד פשוט לקחת את ה-login button title, לקחת את ה-is-loading, שאתה אומר שהוא observable של בוליאן, פשוט למפות אותו לטייטל, לפי האם אנחנו כרגע ב-loading או לא. אז אם אנחנו ב-loading, hang on. ואם אנחנו לא ב-loading, אז פשוט מראים login על הכפתור. עובד. ועכשיו הדבר האחרון שנשאר לנו, זה פשוט שאת ה-is-login enabled יהפוך ל-disabled כשאנחנו ב-loading state. בואו נגיד את זה למטה, איפה שיש לנו את ה-is-loading. אז בעצם, שוב, מה המצב של ה-disabled? כשאנחנו loading, disabled. כשאנחנו לא loading, enabled. כלומר, הפוך. אז כל מה שאנחנו עושים, לוקחים את ה-is-loading שלנו, ומפים אותו ולהפוך אותו. זה הכל. אנחנו יכולים אפילו עוד יותר להפיף את זה ולעשות ככה. הסינטקס שלו מוקל מאוד, אבל הוא אפילו יותר מייפיף לנו את העבודה פה. וגם פה אנחנו יכולים להשתמש במרג' לחבר את המצב שבו היוזר מקליט שם לסיסמה שהופכים את השדה שהופכים את הכפתור ל-disabled, ואת המצב של ה-loading, ואנחנו עוטפים את שניהם ביחד, ועושים start with false במקרה הזה. שוב, כל דבר מסביב לא השתנה, פשוט הוספנו בעצם עוד חתיכה לתוך מה שמגדיר את האם ה-login enabled או disabled. ועכשיו שאנחנו נריץ את זה, שוב אנחנו disabled בדיפולט, כותבים שם וסיסמה, לוחצים login, הפך ל-disabled, כתוב hang on, סיים, חזר ל-login והוא enabled שוב, וכל זה שוב לא נראה בכלל ב-view controller, כלומר הציור כבר מחוץ לתמונה, כל הלוגיקה שלנו נמצאת בתוך החתיכת קוד הדי פשוטה הזאת, שמאוד קל להתחיל אותה, מאוד קל לדחוף לתוכה login service מזויף בדיוק כמו שאני עשיתי עכשיו, ולראות אם מתפקדת כמו שאנחנו מצפים. משהו נוסף מאוד מאוד מגניב, כמו שאמרתי מקודם, בגלל שהדברים האלה מופרדים, קל מאוד לעשות ריוז לחלק מהדברים האלה. כלומר, יכלתי עכשיו בקלות לקחת את ה-view controller ולהחליף את ה-view מודל שלו לחלוטין במשהו אחר, בתוך A/B טסט או משהו שבא לי לעשות, ולתת לו לוגיקה אחרת לגמרי, כל יש לו את אותם אינפוטים ואוטפוטים. אבל יותר מזה, אנחנו יכולים לעשות דבר הפוך. במקרה הכינותי פה מראש, אלכס לוגין macOS, שזאת אפליקציית Mac, פשטנית ונחמדה, ואני אומר עוד מילים עד שהיא תעלה. יופי, והיא נראית בדיוק אותו דבר, יש לה אימייל וסיסמה, כרגע הם לא עושים כלום, פשוט כמו אפליקציית iOS שלנו, עושה בדיוק אותו דבר. ויש לה view controller פה, ב-macOS, שהוא נראה באמת אותו דבר, פשוט NS text field, NS text field ו-NS button, אבל בזכות זה שה-Alex Swift וה-Alex Cook עובדים גם ב-macOS, הכל אנחנו מקבלים די בחינם. מה שזה בעצם אומר זה שאם אני אלך ל-login view controller השני שלי, של ה-iOS, ופשוט יעתיק את כל הביינדינג קוד הזה, בעצם רק ייצר את החיבור בין ה-view מודל ל-view פה, ויריץ את זה שוב, שימו לדבר שזה מתקמפל, כי השמות הם אותם שמות והטייפים הם די דומים, אבל שימו לב שהכל עובד כמו שזה עבד ב-iOS. הלוגין דיסייבל בהתחלה, רק כשאנחנו מכניסים אימייל בסיסמה הכפתור נהיה לוגין, אנחנו לוחצים, כתוב hang on והוא דיסייבל, וזאת מקבלים alert נייטיבי של macOS. אז שימו לב שיש לנו עכשיו גם view controller של macOS, גם view controller של iOS, שניהם חולקים את אותה לוגיקה מ-view מודל בודד, כשיש שינויים, רק ה-view מודל הזה משתנה מבחינה לוגית, וה-viewים אפילו צריכים לדעת שחל שינוי באותה מידה, וזה כולל בעצם גם A/B טסטים וכדומה. עוד פרט אחד קטן, אמרתי מקודם שהסיבה שאנחנו צריכים לעשות את הסאבסקרייב זה כי אין לנו ביינדר, אנחנו יכולים תוך שנייה לייצר אחד, יכולים לעשות מה שנקרא reactive extension reactive איפה שהאובייקט בסיס הוא ה-view controller עצמו, ולייצר איזשהו מסאג' שכל פעם שאנחנו עושים bind אליו, הוא יקרא פשוט לשואו מסאג' פנימית, זה פשוט דרך מאוד ליפייף את הקוד שלנו, ואז אני יכול להחליף את כל הדבר הזה, ופשוט bind to rx message. rx בעצם זה של self, האקסטנשן הפנימי, ואז הוא הולך למסאג' כל פעם שידחף value, הוא יקרא לשואו מסאג' ויעשה את זה, ואם אני אראה את זה שוב, אתם תראו שבעצם הדבר הזה קורה, ואני יכול להעתיק את הכל הזה במיוחד גם ל-iOS client, ואנחנו נקבל בעצם את אותו אפקט בדיוק. וזהו, זה בעצם האפליקציה שלנו, היא ממש מעט שורות קוד, היא עושה המון, אתם רואים, הלוגין view מודל הזה משותף בין כמה מטרות, בין שני טרגטים פה, גם הלוגין וגם ב-macOS, וזה אדיר, זה מאוד מאוד ממליץ. בואו נחזור פה להרצאה, לסליידים האחרונים, לסיכום.
בנוגע ל-AVVM ו-Swift, כמו שאמרתי, ה-View Controller בעיקר אחראי ל-Presentation Logic, הוא רק יודע לצייר ולעבור בין מצבים שונים של משהו מעלה על המסך באותו רגע, הוא לא עושה החלטות בכלל. ה-View Model עושה איזושהי אינקפסולציה לכל ה-Business Logic בעבור ה-View הספציפי, דרך View Model ו-Additional Services במקרה הזה. מאוד קל לעשות טסטינג ל-View Model, וכמו שאתם ראיתם, מאוד usable. עוד, אז יש שתי הרצאות שלי שעשיתי, השמאליתי על אלכס סוויפט באופן ספציפי, והיא 50 דקות, זה מה שעשיתי פה במיטאפ iOS בפעם שעברה, הלינק הראשון הוא לזה בעברית, ואני אשלח את הסליידים, אז אין חובה לצלם, הכל טוב. והשנייה היא באנגלית מסוויפט קונף מגרמניה, מי שמעדיף באנגלית אז זו גם אופציה מצוינת. ההרצאה השנייה היא לא ספציפית לסוויפט, היא פשוט על אקס למובייל, iOS ואנדרואיד כזה, פשוט overview כללי. היא באנגלית ועם מובייל איטסקייל של פייסבוק שהיה פה בישראל לפני כמה זמן. וזהו, המון המון תודה.